בוקר טוב, יום שישי, פרשת ויצא. ההתייחסות של לבן אל הבנות כנשים של יעקב, אל הנכדים וכדומה, מעוררת סימני שאלה. וכאן אומר הרב הירש דבר מאוד מעניין. מאוד היה לבן רוצה לעכב את יעקב. לא היה רק אפשר, היה מוסיף להעביד אותו בשכר מזונות בלבד. הוא נוקט איפה את הלשון האופיינית לצבוע מתחסד. שם שמיים שגור על פיו. אין הוא מודה שהוא מעוניין בו בגלל עבודתו הזריזה. הוא יודע כי לדברים ממשיים כאלה יש מחיר. המשבח אותה משלם גם מחיר טוב. משום כך דבריו נוטפים יראת שמיים. עכשיו תראו את הטקסט הבא. כדרך שגם היום אלה שפורקים מעצמם כל עול של יראת השם אמיתית, אוחזים בידיהם מנהגים של אמונה תפלה. כסבורים הם כי ניחוש ואמונה תפלה זהים עם יראת שמיים. לא ברצון אני משלח אותך. אמנם טעם ונימוק אין עם מי, אין עמו, אך יש לו כמין ניחוש. כמעט ודומה הדבר, כאילו השם שאתה עובד אותו, הוא שברכני בגללך. והוא שהצליח את מעשיי בשל היותך ירא שמיים כל כך. לא הייתי רוצה לשלח מביתי ירא שמיים כדוגמתך. כבוא קיווה, כי האיש החסיד יתפתה לדברי החנופה, ולבסוף יועיל להישאר. מה לעשות? יעקב החריש, וכך ראה צורך לעצמו להציע גם דבר חומרי, לא רק את הרוחניות, אלא גם להציע משהו. נקוב את השכר, אתן אותו ברצון. על כך משיב יעקב, יודע אתה יפה, ללא כל צורך בניחוש, את אשר עבדתי לך. עזוב אותך במיסטיקה, עזוב אותך מויפתים, אני פשוט עבדתי. איך פעלתי אני למען ברכתך, אין אתה זקוק לנחש שהשם ברכך בגללי. כי אם יודע אתה שהוא ברכך לרגליי ולהילוכי כפי כוח ידיי ורגליי שהיו עסוקות בעבודתך. עם כל הכבוד, השם ברך אותך, אבל השם ברך אותך דרך העבודה הגדולה. כמובן שהוא יכול היה שכל העבודה שלי תהיה לריק, אבל הוא ברך אותך דרך העבודה שלי. השם ברך לא את חסידותך, לא את חסידותי, כי אם את חריצותי, ואתה אימתי יזכה לנצל את כוחי לטובת צרכי וביתי. אני חושב שאי אפשר לדבר על תורה יותר מעניינת ויותר ארץ ישראלית מאשר התורה הזאת של הרב הירש. התיאור של לבן כמי שמדבר על ויברכני השם, כלומר תשמע, אתה צדיק, זה לא שאתה מי יודע מה עבדת כל כך טוב, אתה פשוט צדיק, השם ברך אותי בגללך. הוא אומר לו, תשמע, זה שהשם ברך אותי, זה עסק שלי עם השם, אני צריך להגיד כמובן תודה להשם, אבל אתה ידעת את אשר עבדתיך, אני עבדתי אותך, ויברך השם אותך לרגלי. לרגליי, הברכה של הקדוש ברוך הוא הייתה דרך הרגליים שלי, הייתה דרך העבודה העצומה שלי. להאמין שהשם נותן ברכה, זה לא להאמין שהשם נותן ברכה באוקוס פוקוס. השם נותן ברכה גם בחריצות שלנו, גם במעשה הידיים שלנו. והדיאלוג הזה בין יעקב ללבן הוא פשוט מדהים. הוא רוצה לייחס הכל לקדוש ברוך הוא, לבן כביכול בצביעותו, בהתחסדותו, מייחס הכל לקדוש ברוך הוא. יעקב אומר לו, את בבלת המוח. הקדוש ברוך הוא, אני עבדתי וקראתי את הצורה, בבקשה תשלם לי.